שוכן במקדש, לברך את עם ישראל, שיהיה להם הצלחה בכל העניינים. ונשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, שסייע לעם ישראל בארבע שנים האחרונות, יקבל ברכה מהמקום הזה, שיבחר לנשיא לעוד ארבע שנים, וישפיע לטובה, ויעזור לעם ישראל הלאה, והקדוש ברוך הוא יעזור שבארץ ישראל יחזור גם השלטון הטוב והבריא, שלטון שלם, ונבנה את בית המקדש במהרה בימינו. אמן.